עכשיו זה עלייה ירידה, עלייה ירידה. אחרי האחרון יש משהו קטן כזה, שזה מטר גובה, ששם עדיף לעצור. בסדר? טוב, יאללה. כל עלייה אפשר לעצור, כן? זה לא... אני זז, שנייה. זה מקפיד, זה זורק את האופניים לצד, לא למהר. כל השאר זה יותר רגוע. צריך לטפס טיפה למעלה גם. טוב, אנחנו ניסע.